תסתכלו רגע שאני... תראו כמה זה מבריק? ישר לקבוצה. אתם רואים שזה מבריק? כן. אתם רואים? עשו איזה זום, עשו איזה זום. אז זה גומי כזה? זה רך ומבריק. עכשיו... אבל אמרת שמתחת זה קשה. לא, זה לא נשבר. עכשיו, אני פשוט מכניס את זה למים, תתרחקו. תסתכלו מה קורה. תסתכלו מה קורה. תראו כמה גזים נפלטים. תפתחו את הדלת. לא, תפתחי את הדלת. נפלטים המון גזים. איזה נדיב. נפלטים המון גזים. זה נראה כמו השט. הוא מגיב. תראו, הוא משחרר את האלקטרונים. זה שחרור של אלקטרונים. מה זה זיקוקים? זה שחרור של אלקטרונים. זה קש בתוך מים. זה לא הגיוני. סנבוער!